פרק שמיני, לילה ראשון. לילה ראשון לאחר חתונה, חגיגות של החתונה הסתיימו. בשעות הקטנות של הלילה, יוסף ודליה הלכו. כל אחד מהם לביתם. הם התקשו לישון בלילה הראשון. יוסף עמד ליד עדת החלון הפתוח והסתכל בכוכבים. התקשה לירתם, ומלמל, אני מחכה לירח הטרש. בבית אחר, דליה קיבלה טלפונים של קרובות וחברות שלא הספיקו. ולא יכלו לגיע לחתונה, וביחו אותה והתנצלו שלא באו. הבית של דליה היה מלא מתנות מחתונה שלה, גם כסף שקיבלה. דליה התקשתה לישון, והחליטה לצייר לה איזה ציור.